מי שהקשיב אתמול לקריאת התורה והתבונן איפה שהבעל קורא עצר את העליות, אז העלייה הראשונה מסיימת, וירשתם אותה וישבתם בה. מצווה ראשונה, וירשתם אותה וישבתם בה. העלייה השנייה נגמרת לשכנות תדרשו ובאת שמה. עוצרים ככה, כולם שימו לב, לשכנות תדרשו ובאת שמה. והעלייה השלישית מסיימת, והניח לכם מכל אויביכם מסביב, וישבתם בטח. זה שלוש שלבים. שלב ראשון, וירשתם אותה וישבתם בה, ברוך השם, ארץ ישראל, ירשנו, מתיישבים בכל המקומות, אז הקדוש ברוך הוא יעזור שהישיבה, גם בצפון ובדרום, תחזור להיות ישיבה של קבע, לא כמו עכשיו שאנשי הגבול מסובבים מעיר לעיר ולא יכוננו לצערנו. יש שלב שני, לשכנות תדרשו ובאת שמה, לדרוש את מקום השכינה ולבוא לשמה. הפסוק הבא שמתחיל את העלייה של השלישי בשבת במנחה ושני וחמישי, ובאתם שמה אלותיכם וזבחיכם. אנחנו לא יכולים להביא קורבנות, אבל יש משהו אחד שאנחנו יכולים להביא. את עצמנו. את עצמנו. אנחנו מתפללים בחגים, מתפללים שאנחנו יכולים לעלות ולראות ולהשתחוות. אנחנו מביאים את עצמנו לפני השם. אם אין עולות וזבחים, לפחות אנחנו מביאים את עצמנו. אז כמובן, כמו שזה צריך להביא, לא יראו פני ריקם, לבוא לפה, לא לבד. לבוא לפה כל פעם עם עוד אנשים, כמו שאנחנו צריכים באמת שכל יום, עלייה גודלת בזכות זה שאנחנו מביאים את עצמנו, משתחווים לפני השם, זה העבודה שלנו היחידה שאנחנו יכולים לעשות. והדבר האחרון, והניח לכם מכל אויביכם מסביב, וישבתם בטח, שהישיבה תהיה בטח, אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, פה זה המקום להתפלל לקדוש ברוך הוא, שבאמת כל האויבים מסביב יושמדו כולם, ונוכל לשבת כאן בבטח במקום הזה, אמן, כן יהי רצון.